פרשת תזריע, רבותיי. מעשה בדוב שמת בגן חיות. זהו, נגמר הסיפור שלו. מנהל המקום ניסה למצוא דוב חדש, חלופי, מנסה להביא מפה, מנסה להביא, אין דוב חלופי. אמר, מה עושים? חייבים דוב בגן חיות. אז הוא חשב, ועלה לו איזה רעיון מבריק. הוא לקח יהודי, הלביש אותו בפרווה של דוב, ושם מותו במקום, אמר לו, מהיום אתה דוב, תתחיל לנבור, תתחיל לצעוק, אתה דוב. באחד הימים נכנס פתאום לכלוב הזה של הדוב, נכנס איזה אריה, והתקרב לכיוון של הדוב היהודי הזה בשערות, אז הדוב היהודי הזה, הוא התחיל לפחד, הוא נלחץ, אמר, זהו, הלך עליי. אז הוא התחיל להגיד, שמע ישראל. אז הוא שומע את האריה, אומר, השם אלוקנו, השם אחד. אז אומר לו, גם אני כמוך, גם אני עובד פה. מאחורי הצחוק יש רעיון שהוא רציני. כל אחד מאיתנו עלול למצוא את עצמו עטוף בפרווה של חיה. אמנם בן אדם יש לו כישרונות מיוחדים שאין לבעלי חיים. זה בן אדם, זה לא בעל חי. הוא נחשב לנזר הבריאה, הדבר הכי גבוה שבבריאה. אבל כשהוא משתמש בכישרונות שלו למטרות חומריות וסיפוק היצרים בלבד, אז נמשל כבהמות נדבו. אין הבדל בינו לבין הבהמה, אותו דבר. אם אתה לא מממש את הפוטנציאל האמיתי שלך בתור בן אדם, את הכישרונות שנתן לך הקדוש ברוך הוא, אז אתה והדוב אותו דבר. עליונותו של האדם על הבהמה באה לידי ביטוי דווקא בנשמה האלוקית שיש בו. שמע ישראל שנכנס בתוכו זה הנשמה האלוקית. כמו שאנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, ומותר האדם מן הבהמה עין כי הכל הווה לבד, הנשמה התאורה. מה מבדיל בינינו לנשמה התאורה? מבחינה מסוימת, אדם עלול להגיע למקום גרוע יותר מהבהמה. למה? כי הבהמה היא פועלת לפי אינסטינקטים שהקדוש ברוך הוא טבע בה. שום דבר לא משתנה, היא עובדת על אוטומט. יש בה אינסטינקטים מסוימים שהקדוש ברוך הוא טבע ממתי שנולד וממילא. אין לה אפשרות לפעול בניגוד לרצונו של הקדוש ברוך הוא. היא עושה, היא לא פועלת בניגוד לרצונו. גם כאשר בעל חיים מזיק לסביבה, הוא לא עושה את זה מתוך רוע. הוא עושה זה כי זה חלק מהאופי שלו. ככה נתן לו הקדוש ברוך הוא את האופי שלו, וזה חלק מהתפקיד שלו בעולם. לעומת זאת, לאדם יש בחירה חופשית. הוא יכול לבחור אם להזיק או לא להזיק. אם להשמיד מדינה או לא להשמיד מדינה. יש לו את ההחלטה האם לקיים את רצון השם כראוי, או לא לקיים את רצון השם כראוי, או למרוד חס ושלום בבורא עולם. לכן כשאדם חוטא ומזיק, הוא עלול להיות יותר גרוע מהבהמה. כי הבהמה עושה מה שאומרים לה, אתה לא. אתה לא עושה מה שאומרים לך. אתה יכול להיות יותר גרוע מהבהמה. את המסר הזה מלמדת אותנו פרשת השבוע. בפרשה הקודמת, פרשת שמיני, קראנו על בעלי חיים, טמאים, טהורים, ובפרשה הזאת, בפרשת תזריע, אנחנו מדברים על בני האדם שהם טמאים וטהורים. למה הציבה התורה את האדם אחרי בעל חיים? יש כאן תמרור עזרה לבן אדם. עצור, חיה לפניך. תמרור עזרה. פרשה קודמת חיות, פרשה הזאת בני אדם, פרשה קודמת טמאות וטהורות, גם הפרשה הזאת, טמאות וטהורות. אם אתה מבטא את מעלת הנשמה, אז הרי שאתה במעלה יותר גבוהה, אתה במעלה של בן אדם. אבל אם לא חס ושלום, אתה עלול להידרדר אחורה ולחזור לפרשה הקודמת, לפרשה של הבהמות. נמשל כבהמות נדמו. לכן התורה הצמידה את הנושא של החיות בפרשת תזריע לנושא של בני אדם. גם טומאה וגם טהרה, זהירות. לא תמור לפניך, חיה לפניך, תראה איפה אתה נמצא.